יזמות עם מיכל תמר, פודקאסט לבעלי ובעלות עסקים שרוצים לשחרר את היזם או היזמת שלהם. אוקיי, אז היי, בוקר טוב, ברוכים וברוכות הבאות לעוד פרק בפודקאסט שלי, שביל היזמות. היום אני מארחת את אודיה חלפון, שהיא מומחית בחוויית לקוח, מסע לקוח, חוויית משתמש, והאמת שזו פעם ראשונה שאני מראיינת מומחית, שההיכרות שלי איתה עם השתתפות בכנס שהייתה חלק ממנו, ולא באופן אישי, מאיזה שהן שיחות יותר מעמיקות. אז הכנס הזה עסק בחדשנות ו-AI בתחום החוויית לקוח, וכל כך התחברתי לדברים שאודיה ככה סיפרה על הבמה. אז אם הפרק הקודם שהקלטתי עסק בעומס על הקשב, אז כל הנושא הזה של חוויה של הלקוחות שלנו, המסע שהם עוברים בתוך השירות או המוצר, מייצר את הערך, את הקשב, בה"א הידיעה. אז קודם כל, תודה לך, אודיה, שהסכמת... תודה שהזמנת אותי. אז תודה רבה, ואני ממש אשמח אם נתחיל בהצגה עצמית, שאת ככה באמת תציגי את עצמך, במה את עוסקת היום, איך הגעת לזה, ואולי באיזשהו כמה מילים על הדרך שעברת כדי להגיע לכאן. בשמחה. טוב, אז אני אודיה, שמי אודיה חלפון, אני עוסקת בייעוץ אסטרטגי, ארגוני, מזה כעשור. למעשה יש לי חברת ייעוץ, ב10 שנים האחרונות, זה מה שאני עושה, תכף אני אספר קצת על הפעילות שלי היום. ברקע שלי אני מגיעה בעצם מניהול בכיר, גדלתי בעולם העסקי בחברות גדולות, ובעצם בכל הקריירה שלי, אני חושבת מאז הצבא ועד ללפני עשור, עבדתי בארגונים, תמיד בעולמות של שירות וחוויית לקוח. בתפקיד האחרון שלי הייתי סמנכ"לית שירות וחוויית לקוח בקבוצת ביטוח בינלאומית גדולה. לפני זה הייתי ראש אגף, הייתי מנהלת השירות של סלקום, ולפני זה ראש אגף לקוחות בפרטנר. אז ככה תפקידי ניהול בכירים, עתירי עובדים, עתירי לקוחות, מסות של לקוחות, וזה כאילו הבתי ספר שאני מגיעה מהם. בהשכלה שלי יש לי תואר ראשון במדעי התנהגות ותואר שני במנהל עסקים עם התמחות בפסיכולוגיה עסקית. וכמו שאמרתי, בעשור האחרון אני עוסקת בייעוץ אסטרטגי. התגלגלתי לזה לשאלתך מאוד במקרה. באיזשהו שלב אחרי התפקיד האחרון שלי היה לי איזשהו טווח זמן של בין לבין, שפשוט הגיעו אליי כל מיני פניות של לעשות כל מיני פרויקטים בארגונים כאלה ואחרים, ואמרתי סבבה, ופשוט נתקעתי במובן הטוב של המילה. ראיתי שזה גם פוגש את הסקרנות המקצועית שלי, גם פוגש את הרצון שלי לעשות דברים קצת אחרת, קצת יזמות יותר, וגם נפרדתי מהפוליטיקה הארגונית בקלות. לא הרגשתי צורך יותר במעטפת הזאת של ארגונים גדולים, וכן אבל עדיין עם היכולת להשפיע מבחוץ ולהיות שותפה של מנהלים בכירים במשק, להוביל מהלכים משמעותיים בעולם שאני הכי אוהבת, שזה חוויית לקוח. אנחנו עובדים, אני והצוות שלי היום בעצם עובדים עם ארגונים מכל הסקטורים במשק. צד אחד של הסקאלה זה יכול להיות בכלל מגזר ציבורי כמו משרדי ממשלה ורשויות מקומיות ואקדמיה וארגונים שהם לא למטרות רווח, ובצד השני באמת הרבה מאוד ארגונים שהם יכולים להיות ארגונים פיננסיים והייטק ותקשורת והמון עיסוק בעולם הבריאות. אפרופו אמפתיה, נדבר על זה, תחום שהוא קרוב מאוד לליבי, עולם שאנחנו קוראים לו חוויית מטופל, חוויית האדם, כל מה שקורה במערכת הבריאות הישראלית ובעולם. חוץ מזה אני מרצה באקדמיה, אני מלמדת קורס חוויית לקוח בבית ספר למנהל עסקים בתואר שני בחוג לשיווק במכללה למנהל,
אני מנהלת את הקהילה של חוויית לקוח, ב-CX Factor, מוזמנים להצטרף, ועורכת פעם בשנה את הוועידה של חוויית הלקוח ביחד עם The Marker Labels. יש לנו גם פודקאסט שנולד כתוצאה מהוועידה הזאת, אז אני גם קצת כמוך מתעסקת בלייצר גם תוכן סביב העולם הזה שפוגש את התשוקה שלי, וזהו, נראה לי אמרתי מספיק מילים על עצמי. אפשר להתקדם. אז אמרת שבמקרה, אז אני חושבת שאין מקריות, כן, שמה ששלנו שלנו, וזה מדהים, כי כמו שאמרת, זה פגש את התשוקה ואת הסקרנות המקצועית שלך, אז אני ממש יכולה להזדהות. אז אנחנו אומרים, כאילו, את אומרת, קצת נגעת חוויית מטופל, חוויית לקוח, מסע לקוח, חוויית, כאילו מדברים על זה המון היום בחוויית המשתמש בכל הדברים שאנחנו עושים. האם מהניסיון שלך, ממה שאת יודעת ומכירה, יש הגדרה ברורה למה זה חוויה או מה זה מסע לקוח מבחינת נקודות שבהן הם מעורבים, או איזה שלבים צריכים לקרות? אם יש כאילו איזושהי הגדרה, הרי הפודקאסט שלנו מיועד לעסקים קטנים, כאלה שלא תמיד בכלל מבינים, יש להם שירות או מוצר שהם מומחים בו, והם משתמשים בכל הכלים, אני אגיד, הגסים של שיווק דיגיטלי, או של פלא אוזן, או של פלטפורמות פרסום כאלה ואחרות, ואז מה קורה אחר כך? כאילו, האם יש הגדרה לדבר הזה? אז כן, קודם כל יש הגדרה. ההגדרה של חוויית לקוח זה בעצם סך כל האינטראקציות בין המותג והלקוח, בשילוב הביצועים הפיזיים והרגשיים שהמותג מעורר אצל הלקוח לאורך כל נקודות האינטראקציה. אם אני אגיד את זה רגע במילים פשוטות, אנחנו מדברים על זה שבעצם חוויית לקוח זה בעצם כל מה שקורה במפגש בין הלקוח לבין מותג כלשהו, ואנחנו מסתכלים גם על ההיבטים הטכניים, התפעוליים, התהליכים, וגם על הסנטימנט והרגש שמתעורר אצל הלקוח שלנו לאורך המסע שלו, ואז באמת זה פוגש את המונח הזה של מסע לקוח, שהפך להיות נורא פופולרי, Customer Journey, שבעצם אנחנו מדברים על זה שהחוויה של הלקוח היא אף פעם לא נקודתית, אנחנו תמיד מדברים על משהו שהוא הוליסטי, שהוא התחיל הרבה קודם, הוא נגמר הרבה אחרי. סתם לדוגמה, דיברנו רגע על בריאות, אז בוא נדבר נגיד על מה זה מסע לקוח או מסע מטופל, מישהו מגיע לחדר מיון. אז זה ברור שהמסע לא מתחיל בקבלה במיון, זה כנראה מתחיל איפשהו בבית כי קרה משהו, הרגשתי לא טוב, הילד שלי היה לו חום גבוה, whatever, ומסתיים כנראה אחרי שכבר יצאתי מחדר המיון והגעתי הביתה ואיך אני מרגישה והאם אני הבנתי את הנחיות הטיפול וכולי. זאת אומרת, המסע הוא בעצם מדבר על כל מה שקורה בכל סוגי הערוצים שהלקוח נמצא איתם במגע, וכל סוגי הרגשות שמתעוררים לאורך המסע. זה בטח עוד נדבר על זה, אבל זה בגדול הדבר. בעצם חוויית לקוח בא לפתוח איזושהי פריזמה ולהגיד זה הכל, זה דבר שהוא הוליסטי, הוא פוגש את כל מה שקרה בדרך, גם אם לא תמיד המותג או בעל העסק או הארגון בעצם אחראי על כל מה שקרה בדרך, אבל הוא בעצם כן. בסדר? אז עוד נרחיב בטח. אני שומעת אותך ואני אומרת, קודם כל, אז בעצם חוויית שירות ומסע לקוח הולכים ביחד. לגמרי. אתה לא יכול להגיד, יש לי נקודות אינטראקציה, והן מאוד טכניות. יש לי פה גם וגם. אני צריך ליצור מסע לקוח שנותן חוויה טובה. אם אני רוצה שהוא יחזור אליי, היא או הוא יחזרו אליי. כאילו, אם אני רגע חוזרת, זה אפילו איזשהו כלי, או לא כלי, זה כלי, זה מיומנות, זה משהו ביחד, שאם אנחנו אומרים היום שאנחנו לא מוכרים מוצרים ושירותים, אנחנו מוכרים חוויות, מוכרים רגשות, כאילו, נכון, זה מה שאומרים היום, שלא מספיק להגיד יש לי מוצר טוב, אבל אם הוא לא עורר איזשהו רגש, או איזושהי חוויה טובה, אז
לא יקנו אותו, שלא יסכימו לשלם את המחיר. זאת אומרת, מה ההבדל בין נעל א' לנעל ב'? זה לא תמיד רק האיכות, לפעמים זה התחושה, זה החוויה, ובגלל זה מותגים עובדים מאוד קשה, ולהגיד כאילו, מה זה משדר? כאילו, מה זה גורם לי להרגיש? וזה בונה את האמון לטווח ארוך גם עם הלקוחות שלנו. אז כאילו אני שומעת את מה שאת אומרת, ואני אומרת, זה כל כך קריטי בתוך העסקים שלנו להתייחס לחוויה ולמסע, כי זה גם מעורר את הקשב, וזה גם בונה אמון, וזה מה שמשאיר את הלקוחות גם שמחים, וגם זה מייצר איזושהי תיבת תהודה כזאת, כי אני עושה את הדברים טוב, הם נשארים אצלי, ונוצר פה משהו מאוד נכון, הרמוני. וגם אם הם, את יודעת, נשארים, זאת אומרת, זה יכול להיות שהוא יחזור אליי, זה יכול להיות שחבר או מכר שלו יחזור אליי, זאת אומרת, ההשפעה של הלקוח על הנאמנות היא לא רק בזה שלקוח חוזר אליך, אלא באמת גם העובדה שאנחנו היום בעיקר מתבססים על המלצות ועל מה שנקרא word of mouth, פלא אוזן של הלקוחות של חברים שלנו וקולגות שלנו. תחשבי על עצמך היום כשאת מזמינה חופשה בבוקינג, אז את בודקת את הדירוגים ואת קוראת ביקורות ואת הולכת לפייסבוק לקבוצות ואת שואלת המלצות. זאת אומרת, היום בעצם החוויה, זאת אומרת, מה שאת גרמת לי להרגיש, אני בעצם מהדהדת את זה הלאה, וזה הופך בעצם את הלקוחות שלנו להיות מנוע השיווק המרכזי, ולטעמי הכמעט יחיד שיש לנו. אני אוסיף עלייך, ואני כל כך מתחברת לזה, כשאני למדתי מנהל עסקים, גם עם התמחות בשיווק והתנהגות ארגונית, המרצה אמרה, יש שאלה אחת שמנבט, האם כאילו הלקוח מרוצה או לא, שאפשר, כאילו היא לא בטח היחידה, אבל שאפשר באמצעותה ללמוד הרבה, וזה האם תמליץ עליי לחבר. יכול להיות שהמחיר היה יקר, שאולי המשלוח איחר, אבל אם נתת לי חוויה טובה, כאילו בטוטל, כאילו בשקלול, והחוויה הייתה טובה, אז השאלה הזאת אמורה לנבא, וואלה, גם אם המחיר היה overpriced, אבל מה זה נהניתי, ומה זה הייתם נחמדים אליי, וכן, אני אמליץ עליכם לחבר, או אני אגיד שחכה להנחה. יש משהו בשאלה הזאת, שיכול מאוד בסוף להגיד. השאלה הזאת היא שאלת ה-NPS, Net Promoter Score, זאת שאלת ההמלצה. זה מדד שהפך להיות באמת הכי פופולרי בעולם של CX, בעצם קוראים לה בז'רגון המקצועי The Ultimate Question, בעצם שני חוקרים שבאו ואמרו שימו בצד את כל הסקרים, תפסיקו לשאול את הלקוחות מה דעתך על זה ומה דעתך על זה ומה דעתך על זה, שאלו שאלה אחת, האם תמליץ עלינו, ובשאלה הזאת בעצם תקבלו בעצם את האסנס של הדברים, את המהות של הדברים. זה מדד, אני רק אגיד לטובת המדע שבסיפור, זה מדד מאוד שנוי במחלוקת היום, לא כי הוא לא טוב, הוא מאוד מאוד טוב, ואפילו באמת בעל ערך, ואפשר ללמוד ממנו הרבה, בעיקר בגלל שהוא עשו לו אביוז בתעשייה, גם בישראל וגם בעולם. דרך אגב, אותם חוקרים שבנו אותו לפני איזה 2 עשורים, כתבו לא מזמן ספר נוסף שאומר, תקשיבו, התבלבלתם, לא לזה התכוונו, כי באמת ארגונים כיוונו את העובדים שלהם לשאלה הזאת, רק לעניין הזה של שאלת ההמלצה, כדי לקבל בציון כמה שיותר גבוה, אבל בלי באמת להבין שזה בעצם כלי לשפר את מה שמרחיק המלצה. אז זה עולם, אפשר לעשות איזה פרק שלם על הנושא הזה של NPS, אבל כן, אם אנחנו רגע נחזור למהות של הדברים, אם יש לנו לקוח שנמצא בקצה של הסקאלה וממליץ עלינו, אז כנראה עשינו עבודה טובה, ויש לצפות שהוא בעצם החוויה הטובה שלו תביא לנו עוד לקוחות, ובגלל זה המדד הזה מחובר מאוד מאוד חזק גם לצמיחה פיננסית. כלומר, אם יש לי לקוחות שממליצים אליי, אז יש סיכוי טוב שאני גם אצמח ברמה הפיננסית. ועסקים, בטח ובטח עסקים קטנים או בינוניים, שאין להם הרבה משאבים לתקציבי פרסום ומדיות המונים וכולי, בעצם חייבים להתבסס על הלקוחות שלהם ועל החוויה שלהם כמנוע שיווקי. זה מאוד נכון.
תודה על הדיוק הזה, ואני חושבת שהוא חשוב, כי כמו שאני אומרת, תמיד מספרים, סבבה שיש נתונים, אבל יש מאחוריהם סיפור, אז גם פה אני מסכימה, אבל זה מדהים באמת עם הקשב הזה, וכמה סקרים כבר אפשר לשלוח, אז באמת יש איזושהי שאלה. אני הולכת שנייה צעד אחורה, את אמרת, גם אם העסק לא אחראי לכל המסע, זאת אומרת, גם מהרגע שהוא אפילו היה בבית, רגע לפני שהוא הגיע נגיד למוסד הרפואי, גם אם הוא לא אחראי על זה, יש לו איזשהו צד בזה, במרכאות, ואני חושבת שזו תפיסה או גישה או הסתכלות שהיא כל כך מדויקת, כי אני חושבת שאם יש משהו שקורה מאז הקורונה, זה שהשגרה החדשה זה שיבושים. כל הזמן קורים דברים, והטולרנס של אנשים לבולשיט, או לזה שלא רואים אותם, או לזה שלא מסתכלים עליהם כמכלול, כאילו, אל תראה אותי רק כלקוח, אל תראה אותי רק כעובד, אל תראה אותי רק כאילו, אנחנו משהו הרבה יותר שלם מזה, והכל משפיע על הכל, אז גם פה, נכון, אני לא אחראית על זה שהילד או הילדה שלך נפלו בבית, אבל אם תראה את זה ותבין שעברתי עכשיו משהו, אולי נרמלה רגשות אשמה, אולי עשיתי משהו לא בסדר, ועם המטען הזה אני מגיעה עכשיו לתוך חדר המיון, אפרופו, אז כל הדברים האלה בעצם משפיעים, אתה לא אחראי על זה, לא גרמת לזה לקרות, אבל תבין שזה השפיע על איך שהגעתי, אז זה לא אחריות שלך, אבל זה איפשהו במיינדסט, האחריות שלך להבין שהדבר הזה קרה והשפיע, והוא חלק מהמכלול שלי ושל מה שקורה פה. זה בדיוק מחבר אותנו בצורה מאוד ישירה לנושא האמפתיה. בעצם כשאנחנו פועלים מתוך תפיסת עולם אמפתית, ואני לא מדברת על אמפתיה ברמה של התקשורת בין אנשים, אלא כתפיסת עולם עסקית. מה זה אמפתיה כגישה עסקית? אמפתיה כגישה עסקית אומרת שאני כעסק, אני כארגון, בוחר להסתכל על הלקוח שלי מנקודת מבטו. זאת אומרת, אם אני מבינה מה המסע שאת עברת בדרך למיון, ואני מעצבת את המסע שאת עשויה לעבור אצלי, כתוצאה מזה שאני מבינה מה בעצם, מה את מרגישה, מה את חובה, מה כואב לך, מה את צריכה ברגע זה יותר מכל, אז אני בעצם מצליחה להתחבר אלייך ולדייק את המסע שלי. עכשיו אנחנו מדברים פה על מיון, שזה דבר מאוד מאוד גדול, ואולי חלק מהמאזינים שלך יכולים אולי פחות להתחבר לזה, כי זה כאילו בית חולים או מערכת הבריאות זה דבר גדול, אבל בוא ניקח משהו, אני לא יודעת, אפילו נניח שאני עכשיו סתם יועצת משכנתאות, בסדר? ואני מלווה לקוח בלקיחת משכנתה, אז ברור שאני לא אחראית לא על המדיניות של הבנק ולא על הבירוקרטיה של המדינה ולא על התפסים שצריך למלא בדרך ולא על משך הזמן שלוקח, אני לא יודעת מה, לקבל כל מיני אישורים, אבל אם אני הבנתי את המסע של הלקוח שאני הרי עכשיו מלווה אותו בלקיחת משכנתה, ואני מבינה שזה מסע מאוד רגשי, מאוד בירוקרטי, שיש בו הרבה מאוד רגעים של אולי חוסר ביטחון או חרדה כלכלית או מבוכה, כי אנחנו לא מבינים שום דבר במספרים ובמונחים הכלכליים וכו' וכו' וכו', ואני דרך הדבר הזה מנגישה מידע בצורה טובה, מדברת בשפה פשוטה, מסבירה את הסיכונים, נותנת לך ביטחון שאת עושה מהלך שהוא בטוח וכולי, ועושה תיאום ציפיות לגבי המשך והזמן וכולי, אני חושבת שאני בעצם מתחברת אלייך באמצעות גישה אמפתית, שבעצם מייצרת לך חוויה שהיא חוויה בעלת ערך. זה בעצם העניין של אמפתיה, ואיפה היא פוגשת את מסע הלקוח, ואת האחריות הזאת שאנחנו מדברים עליה, זה לא אחריות למה שקורה, אלא זה אחריות ללהבין את המקום שבו אני נמצאת כלקוחה, ומה אני צריכה ממך כרגע, או לאורך המסע שלי. אז אם אני כאילו, אני שומעת אותך ואני כותבת לי פה, האמפתיה היא מחלצת ערך הדדי, ערך משותף, גם ערך עבורי כבעלת העסק לצורך העניין, בשביל להיות יותר טובה עבור הלקוחות שלי, אבל גם ערך כמובן ללקוחות שלי.
שבעצם נהנים מחוויה יותר טובה ושירות יותר טוב ואפילו מוצר יותר טוב ותחושה יותר נעימה בתוך כל הדבר הזה. אז אנחנו לקראת סיום, יש לי 2 שאלות. כן. אני רוצה לעמוד בזמנים שלנו. בבקשה. יש לי 2 שאלות. שאלה הראשונה, אם את יכולה ככה בקצרה אולי להגיד מה המגמות הבולטות היום בתחום של חוויית שירות, חוויית לקוח, מסע לקוח. והשאלה השנייה שלי זה כאילו עסקים קטנים ששומעים, אני רוצה לתת להם את התחושה שהם יכולים, מה הם יכולים לעשות מחר בבוקר, ולהגיד, אני מטפל בחוויית לקוח, או מסע לקוח, מה אני יכול לעשות מחר בבוקר, שלא דורש ממני עכשיו משאבים בהכרח. כן, אז אני אענה ככה, לגבי מגמות, שוב, המגמות שמשפיעות על חוויית לקוח הן אותן מגמות שמשפיעות על כל מה שקורה סביבנו ברמה של ההתפתחות הטכנולוגית וההליכה לכיוונים של פרסונליזציה וכו'. אם אני צריכה לזקק נגיד 2 מגמות שהמאזינים ייצאו איתם מכאן, אז הייתי מדברת אחד על פרסונליזציה או היפר פרסונליזציה כפי שמדברים היום. אנחנו מדברים בעצם על התאמה מאוד מאוד אישית של המסע ושל הצעת הערך ללקוח שלנו. אנחנו כבר לא חיים בעולם גנרי שבו one size fits all, ואני מציעה לכולם את אותה הצעה עם אותו תהליך, עם אותו מסע, אלא הרעיון הוא בעצם לאסוף כמה שיותר דאטה, מידע על הלקוח שלי, להבין את הצרכים שלו, ובעצם לדייק את ההצעות ואת המסעות לפרסונה שעומדת מולי. כמובן זה דבר שהוא הרבה פעמים מאתגר, הוא מאוד מאתגר, דרך אגב בעיקר ארגונים גדולים, דווקא עסקים קטנים יכולים לעשות פרסונליזציה יותר בקלות, כי יש להם היכרות אישית יותר עם הלקוחות שלהם, והם לא חיים בעולם של מס מרקט. עסק קטן זה לא בנק, זה לא קופת חולים, זה לא חברת ביטוח שיש לה מיליוני לקוחות, אלא בסוף יש לו איזשהו קהל לקוחות. תמיד אני אוהבת לתת את הדוגמה הכי בנאלית אבל הכי נכונה של הבית קפה השכונתי, שיודעים להכין לך את הקפה שלך עוד כשאת רק רואים אותך, ויודעים בדיוק איך אני שותה את ההפוך החלש עם חלב שקדים בלי קצף בכוס זכוכית, ולחברה שלי להכין את ההפוך סויה לא יודעת מה בכוס טייקאווי. כאילו זו דוגמה שתמיד נורא קל לי לתת אותה לעסקים קטנים, כי פרסונליזציה זה באמת היכולת שלי לעשות התאמה אישית. זה מאוד משפיע על בחירה, על נאמנות, על סנטימנט. זה אחד. והמגמה השנייה שאני חושבת שצריך לדבר עליה באמת קשורה דווקא למקומות האלה של פרואקטיביות ויוזמה. זאת אומרת, זה אגב, זה גם קשור בפרסונליזציה, כי אם אני מכירה אותך טוב ואני יודעת מה את צריכה, אז אני גם יכולה להגיע אלייך עוד לפני שאת הגעת אליי, וליזום ולהנגיש לך מידע ולהציע לך ולהזמין אותך ולהפתיע אותך ולרגש אותך וכולי. אז לחשוב איפה אני יכולה לעשות את האקסטרה מייל, את המעבר לציפיות אל מול הלקוחות שלי. וזה באמת לפעמים בדברים הכי קטנים של לתת איזשהו ערך מוסף, לתת את הטיפ הזה, לתת מידע, אולי להזמין אותי להתנסות במשהו, אבל כמובן עם ערך, עם הבנה שזה באמת פוגש את הצורך שלי, ולא למכור כדי למכור, שזה הרבה פעמים כשאני מוכרת בדחיפה, או כשאני מטרגטת אותך בפייסבוק רק על סמך על זה שאת אישה בגיל מסוים, ואני מניחה שאת מאוד תשמחי לשמוע על הדיאטות שלי, או על אני לא יודעת מה, על הפילאטיס שלי, זאת לא יוזמה שהיא מדויקת ופרסונלית. אני מדברת על משהו שהוא הרבה יותר עמוק מזה, ושהוא דווקא מתבסס על יוזמה ללקוחות קיימים, ולא בהכרח על יוזמה ללקוחות פוטנציאליים. ולגבי שאלתך השנייה, כמה זה עולה, או נכון, או מה שאלת?
מה עסק קטן שרוצה מחר בבוקר לעשות, כאילו, או מה היית ממליצה לו הדבר הראשון לעשות מבלי להשקיע משאבים גדולים? אני חושבת שההשקעה בחוויית לקוח, קודם כל צריך להבין שזאת השקעה שחוזרת אליך. זה חוזר אליך, זאת אומרת זה לא איזשהו עכשיו משהו שאני עושה ואין לו ROI, אין לו כאילו החזר על השקעה, אבל אני דווקא ממליצה להתחיל בדברים הקטנים, שזה אומר תכיר את הלקוחות שלך, תבין את הצרכים שלהם, תתחיל לשמוע אותם, מלהקשיב להם, מלעשות אולי אפילו איזשהו בחינה של שביעות רצון. היום יש כלים חינמיים, לא צריך ללכת למכון מחקר כדי לבדוק עם הלקוח שלך איך היה לו ואיך הוא מרגיש ומה הוא צריך ממך או היא צריכה ממך. אז הייתי מתחילה בלהקשיב ללקוחות ולהבין את הצרכים שלהם ולייצר שיח שוטף דו-כיווני שכל הזמן בעצם משמר מערכת יחסים. אל תראה אותי כמזדמן, תראה אותי כאיזשהו לקוח נאמן שיש לו ערך לעסק שלך, ותן לי להרגיש שזה מוערך, שאתה מעריך את הנאמנות שלי. סתם אני אתן דוגמה, הייתי השבוע באיזשהו טיפול קוסמטי, טיפול פנים, בעסק שאני נאמנה לו הרבה מאוד שנים, וכשהגעתי לסוף הטיפול והלכתי לשלם וקניתי גם מוצרים, אז ראיתי שאני משלמת בדיוק כמו שזה עולה באתר, או כמו שזה עולה על המדף, ואין שום התייחסות לזה שאני לקוחה קבועה שמקפידה להגיע פעם לא יודעת מה 3 חודשים ולצרוך את המוצרים, וזה מקום שהוא מבאס. תנו לי להרגיש שאתם מעריכים אותי, שיש לי איזשהו ערך מוסף בלהיות לקוחה נאמנה וקבועה שחוזרת לאורך זמן. אז אני חושבת שכל עסק יודע, זה נורא קשה לתת דוגמאות, זה כל עסק יודע בעולם שלו איפה אפשר לעשות את הרגעי קסם הקטנים האלה, שבהם אני מבינה שרואים אותי, ואני מבינה שמעריכים אותי, ויש לי אינסנטיב לחזור ולצרוך עוד שירותים, וגם להמליץ לקולגות שלי, לחברים שלי על הדברים. ואני חושבת שאם אני צריכה אולי לתת עוד איזושהי המלצה למשהו שאפשר לעשות שהוא בעיניי יחסית לא יושב על איזה תקציבים גדולים וכולי, זה דווקא באינטראקציה עם מי שנמצא בקצה. זה יכול להיות מוקד השירות או מוקד ההזמנות או אותו שליח שמביא את החבילה, או אני בכוונה ככה מסתכלת על עסקים קטנים, אז אני מנסה לחשוב באיזה מקומות יש אינטראקציה אנושית, אם זה בחנות, אם זה בשליחות, אם זה כשאני מתקשרת להתלונן על איזושהי תקלה. אלה ההזדמנויות שלכם לעשות את ההבדל ולייצר אינגייג'מנט ולייצר חיבור, ודווקא שם הרבה פעמים עסקים קטנים נופלים. אף אחד מאיתנו לא אוהב שמתלוננים, הרבה מאוד עסקים קטנים עדיין מנסים להדוף ולא דווקא לוקחים את האחריות על מוצר פגום או על תהליך שיצר איזושהי שביעות רצון. אז אני אומרת להפך, תחבקו את הדבר הזה, תחבקו את התלונות. אם לקוח מגיע להתלונן, תנו לזה מקום. תלונה זה אחד המקומות שאנחנו הכי יכולים דרך שם לייצר חיבור ולייצר אמון, בדרך שבו אנחנו מטפלים בדברים, לוקחים או לא לוקחים אחריות, מייצרים איזשהו פיצוי, איזשהו תהליך שמתקן, איזשהו תיקון. אז אני אומרת, זה גם מקום שאם הוא קורה, תברכו עליו
ואל תעדפו אותו. אז זה ככה כמה טיפים קטנים שיכולים לדעתי לעשות את ההבדל. והם אפילו לא עולים כסף, לרוב. זו שאלה של מה הגישה שלי לדברים ומה הערך שאני רואה בהם באמת. וואו, אני יכולה להמשיך לדבר שעות על זה, כי זה באמת בעיניי, כל נקודות ההשקה שבין הצמיחה העסקית להשפעה החברתית, כאילו לא חייב להיות פילנטרופית, כן? בעולמות שבהם אני עוסקת, אז אני רוצה להגיד לך תודה ענקית, הדף שלי פה מלא, אני ממש ממש נהניתי לדבר איתך, וגם להכיר אותך יותר לעומק, ואת הדברים שאת ככה מביאה לעולם, אז תודה גדולה. תודה רבה, תודה לך. ובהחלט קיבלת את הקשב שלי, אני אמליץ, זה נורא כיף להתחבר במקומות האלה, אז תודה גדולה, והמון הצלחה. תודה רבה, ובהצלחה לכולם. אני אומרת, משפט הסיכום שלי, אני תמיד אומרת, CX is everything, CX is customer experience, חוויית לקוח זה הכל. תסתכלו על הכל, תנהלו את הכל, זאת חבילה אחת, שאם מסתכלים עליה כמקשה אחת, כמשהו הוליסטי, אז רואים גם את התוצאות.